בשנים האחרונות הפכה כפר סבא מעיר מנומנמת בשרון לעיר בתנופת בנייה הקולטת משפחות צעירות רבות. אבל לא רק העיר מתפתחת, גם מחירי הדירות בה עולים בהתמדה. בבניין שברחוב ביאליק 12 בעיר נמכרה ב-2005 דירת 3.5 חדרים תמורת 610 אלף שקלים. בסוף 2011 כבר נמכרה דירה דומה באותו בניין ב1,440,000 שקלים. כלומר, עלייה של 135% במחיר תוך 7 שנים. בבניין שברחוב ששת הימים 2 בעיר נמכרה ב-1998 דירת 3 חדרים תמורת 520 אלף שקל. ואילו אשתקד נמכרה דירה דומה ב1,190,000 שקל. עלייה של 128% תוך 14 שנים. ב-2002 מחירי דירות 5 חדרים ברחוב מענית 7 בעיר היו כ1,130,000 שקל. ואילו השנה הגיעו מחירי הדירות בבניין ל1,800,000 שקל. כך שבתוך עשור עלו המחירים ב-35%. לאחר עליית המחירים בכפר סבא בשנים האחרונות, השאלה כעת היא אם המחירים הגבוהים יתחילו להרחיק ממנה משפחות צעירות ויפגעו בהמשך פיתוחה של העיר.